אהלן. היי. מה שלומך? טוב מאוד. יופי, ספרי לי על עצמך. שמי אורטויה, נולדתי עם השם לדנר, התחתנתי נהייתי ארליך. אני מאמנת אישית, מתקשרת, ועכשיו אני לומדת להיות גם אודיטור. ואיכשהו פגשתי את דון, וזה התחבר. אחלה. אמרת אודיטור, מה זה אומר? אודיטור זה מטפל, שנותן את כל המקום למטופל שלו, לפרוק מטענים שליליים שיש לו בזיכרונות מודחקים או בזיכרונות שהוא אפילו זוכר אותם. ועצם זה לרפא אותו, גם בתופעות פיזיות וגם בתופעות מנטליות. למה דווקא את השיטה הזאת? יש עוד שיטות שאומרות שהן עוזרות לאנשים, שמטפלים באנשים, למה דווקא עוצמת חיים? יש מוגבלות בטיפולים אחרים. הם עובדים. אבל קלירינג עובד בול מבחינתי, אחרי שניסיתי כמה שיטות, זאת השיטה הכי מהירה והכי יעילה. למה דווקא נשארת בשיטה הזאת? מה גרם לך דווקא לרצות להישאר פה? השיטה הזאת היא אחת ולתמיד. מתחילים אותה, ממשיכים אותה, מסיימים אותה, ומרגע זה ואילך זה כבר לא מופיע יותר. וכבר לא מנהל אף בן אדם, מה שיצא, לא חוזר.